והערב את מביאה עוד חדשות שקשורות גם לבחירות וגם לאמריקה. טוב, תשמע, אי אפשר בלי. אז את הקומיקאית שרה סילברמן, אנחנו זוכרים מהסרטון הפרובוקטיבי שלה, גם יש לה סרטון שהיא קוראת להצביע לאובמה, ועוד סרטון שהיא ניסתה לשכנע את שלדון אדלסון, התומך הגדול של רומני ומיליונר בפני עצמו, להעביר את כספי התרומות שלו גם לאותו אובמה. אבל אתה יודע, כמו כל יהודייה טובה, גם עיניה נשואות אחרי הבחירות בארצות הברית, אלינו לבחירות בישראל. כן, אז הערב היא צייצה בטוויטר, אחיי ואחיותיי בישראל, עשו לעצמכם טובה והצביעו מרץ או התנועה ירוקה לכנסת. בתוך שעה למעלה מ-100 איש ריטווטו אותה, גם זהבה לא נשארה חייבת וצייצה לה תודה. אוקיי, ואני אומר, למה שסילברמן, היהודייה הקשרה, לא תעשה עלייה הישר לאחת הרשימות האלה, לכנסת, מרץ או התנועה ירוקה, לפחות יהיה משעשע. אנחנו מחכים לך, סרה. כן.